Instagram. נויה דס היא טינקרבל של חקלאי ישראל. המראה המוקפד ומותגי היוקרה שהיא לובשת עשויים להטעות. מדובר באישה שלא מפחדת מבוץ, גם לא מעבודת כפיים, והיא אמנם רק בת 32, אבל היא מגדלת התותים הכי גדולה בארץ. לחיים. טעים? טעים, שלום. תראי איזה יופי, תראי איזה אדמות יש פה. איך הצלחת להפוך את החסה הזה למותג נחשק אותה? כי אני רואה את זה דווקא הכי גלם. אני רואה את זה הדבר הכי יפה, הכי טהור, הכי מיוחד, הכי מקסים. עקצת אותי משהו. טוב. לסיום אבטיח טוב, זהו, זה מה שצריך עכשיו. ובסוף נותנים ככה את זה. בתוך 10 שנים ילדת הטבע הצליחה להקים את אימפריית הפירות והירקות נויה שדה. יש לה 15 סניפים ברחבי הארץ, ממשק מקוון שמוכר יותר מכל הסניפים גם יחד, 400 עובדים, 80 מסעיות, ומחזור שנתי של 200 מיליון שקלים. מה חשבת פעם ראשונה שראית אותה? שזה סתם איזשהו בלבול מוח כזה, דעת, שלא יודע מי שלח אותה, מה, כאילו, מה זה הדבר הזה בכלל פה? מה יש לה לחפש פה בכלל? פה היא תפסה אותי בדיוק ברגע שאמרתי, זהו, אני מסיים את זה. הגענו לחובות של כ10 מיליון שקלים, מכרנו את בית ההורים, את כל הקרקעות שהיו, מכרנו את הכל, נכנסנו לאיזשהו הליך של כינוס. היא אמרה לי, בוא תגדל לנו זה, בוא תגדל לנו ירקות. סגרנו על איזשהו קומיסיון ממש נמוך, אין דברים כאלו, 5%, אף אחד לא זה. באמת התחלתי לגדל בקטן, כי חששתי. החוויתי כל כך הרבה מרשתות גדולות שעבדתי איתן. והתחלנו לעבוד, וראיתי שמילה זאת מילה. כשאמי אמר לי שהוא הולך להפסיק לעסוק בחקלאות, אחרי שזה כל מה שהוא ינק מילדות, זה ריסק אותי. הייתי מוכנה בכל מחיר לעבוד איתו, רק שהוא יבטיח לי שהוא לא מפסיק לגדל. אז היום אתה, אני, את החובות החזרת? כן. אתה עומד על הרגליים? כן. הסיפור של אמי הוא במידה רבה הסיפור של נוי. דור שלישי לחקלאים ניצולי שואה שהתמקמו בשאר יישוב שבגליל העליון והתפרנסו מעבודה שהייתה הכי נחוצה באותם ימים. גידול תוצרת מקומית. אני זוכרת את עצמי הולכת וכותפת את הנקטרינה והעץ ומתרגשת מהרגע הזה שאני זוכרת את העץ שהוא היה בהתחלה ניצן והפך לעץ ואז נהיו עליו פרחים יפהפיים ואז מהפרח הזה הפך להיות פרי ואני כותפת אותו וכל עונה מחדש מתרגשת מהפלא הזה. יום אחד סבא שלי מגיע לרשת שיווק בשעה 10 בבוקר עם הסחורה כמו שקבעו איתו ואז מגיע הקניין של הרשת, נכנס לו למאחורה של המסעית עם מתחום, אומר המעלה היא חצי מעלה מעל מה שמושר הביתה וסבא שלי עם כל הסחורה אומר אחרי 10 שעות שחיכיתי כאן איך אני אלך הביתה עם זה? איך אני יכול? אז אומרים לו, אוקיי, סגרנו איתך 5 שקלים מחיר, אם תמכור לנו את זה ב2 שקלים, אז אנחנו נשאיר את זה אצלנו. סבא שלי היה חוזר שבור ומקופף, אחרי שהוא גידל את הסחורה הכי טובה, זה שבר אותי. אלא שהחלום כחול לבן קיבל צבעים אחרים כשנתקל במציאות. הסב התקשה לשרוד, וטל, אבא של נוי, עבר למרכז הארץ כדי למכור את הסחורה שהמשפחה גידלה בצפון. בדיוק כשמשפחת הדס החלה להתייצב כלכלית, פקד אסון את המשפחה. כשאבא של נוי נורא ונשדד כשבידיו הפדיון של חודש שלם. הוא הובא לבית החולים במצב קשה. אנחנו רואים את הרכב של אבא שלי בטלוויזיה ואומרים פצוע ירי בפתח תקווה, משוד מזוין, פצוע ירי קשה. בסופו של דבר לאבא שלי היה מזל גדול מאוד, הוא נפגע מהירי, אבל הירי לא הצליח לחדור עצם או עורק ראשי, והייתה לנו שנה מאוד מאוד קשה במשפחה של שיקום מסיבי, שבעצם המשפחה קצת איבדה את המקום שלנו מבחינה כלכלית. החלום שלי של לשנות את תחום החקלאות בישראל קרה מור וגידים ברגע הכי קשה בחיים, בנקודה הכי קשה שלי. היה לי חזון מאוד מאוד ברור בראש. ידעתי שאני הולכת להקים רשת חנויות לפירות וירקות, ושהפרסקים משאר יישוב שגדלו במטעים ינוחו באהבה על המדפים. בשדות האלה עובדות בעיקר ידיים גבריות. אין הרבה נשים שעוסקות בחקלאות, ודאי לא מובילות אותה. אנשי האדמה לא מיהרו לתת את אמונם בילדה המעודנת.
אפילו חקלאים שממש גדלתי בבית שלהם, והכירו אותי, לא הסכימו למכור לי תוצרת. ותקשיבי, אני הולכת לעוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וכולם צוחקים עליי, מזלזלים בי. ההערות המיזוגיניות המקטינות רק חיזקו אותה, עד שהיא הצליחה לפתוח דוכן קטן שתפעלה בעצמה, ואז הגיעה החנות הראשונה, האתר ורשת סניפים שהתרחבה במהירות. הסניף הוא בדיוק חודש עכשיו נפתח. אני רוצה שכולנו ניכנס, כל אחד מעביר את הביקורת שלו, אומר בדיוק מה צריך לשנות, מה צריך לשפר, מה מעולה. אז עכשיו את מגדלת משפחה שלך כלאית. אבל חשבנו ששם זה יעצר, אצלנו. היינו בטוחים. כן, זאת המשפחה שלי, זה הכתר לראשי. מהר מאוד העסק הפך למשפחתי, והיום עובדים בו אמא, אבא, האחיות, האח וגם בן הזוג. הדירקטוריון מתכנס להחלטות הכי משמעותיות בישיבה. ארוחת שישי, חד משמעית, לא? ארוחת שישי. החנויות שלה נחשבות לחנויות בוטיק והמחירים בהתאם. פירות וירקות כחול לבן, אבל עגליהם של תוצרת חוץ. אולי בגלל זה הדס הפכה לחביבת הסלב שמתמוגגים ומתייגים כל משלוח. מדבר שהגיע משלוח אנקיסטי שנועד שדה של ארבעה ארגזים. חייבים לראות למה חזרתי הביתה. אומייגאד, נוי. בהתחלה נורא התרגשתי שאגם רודברג, שאני כל כך אהבתי אותה כל החיים, פתאום הפכה לחברה כל כך קרובה, או שמשי קליינשטיין, שאני כל כך אוהבת אותה מהדיסני וזה, נהייתה חברה. אבל בסוף כל אחת, באמת, במהות שלה, אישה, אימא, אשת קריירה שעשתה את הבלתי יאמן והצליחה בתחום שלה, ויש לנו ממש מכנה משותף בקטע הזה. דוכני הפירות שלהם מוצר נחשק בכל השקה נוצצת, היא גם נבחרה לרשימות מבטיחות של מגזיני יוקרה, הרצתה בטד, ולא נחה לרגע. כיום הדס מתגוררת עם בן זוגה ושלושת ילדיה בבית מעוצב ביישוב יוקרתי במרכז הארץ. יאללה, תביא לך. אילן, אתה רוצה גם קיווי? להוסיף? לא, לא. תראה, מיילוס. תקרוב! מה אתה אוכל הכי הרבה? סושי. הם ממש אוהבים סושי. ממש אוהבים סושי, כן. סושי זה הקצב שלהם. מה, עם הדגים והכל? כן, הדגים הנעים, הם ממש אוהבים את זה. אתה אוהב את סושי? גם אתה? עם סיימון. עם סלפון. איך זה שאשתך הבוסית שלך? בוסית קשוחה. כן? מה זה אומר? כן, כן. לא רוצים לאכזב אותה, אבל בסוף באמת נוי היא מאוד מאוד פרפקציוניסטית. חשוב לה שהכל יהיה מושלם. את בעשר שנים גם העמדת שלושה ילדים וגם עסק מטורף. יש לזה מחירים? בטח שיש לזה מחירים. נורא הייתי רוצה להיות עם הילד שלי. מאחד בצהריים, שאני אוספת אותו, ולא מארבע. ולהכין להם את האוכל בעצמי כל הזמן. אולי בגלל זה, הילדים שלי ממש ממש אוהבים סושי, כאילו, באמת. אמנם אני לא מבשלת להם, אבל אני יכולה להגיד לך שאת התינוקת שלי, מהרגע שהיא נולדה, היא הייתה איתי צמודה כמו קנגרו. אני לקחתי אותה לפגישות של מנהלי בנקים, אני לקחתי אותה איתי להרצאות, אני לקחתי אותה איתי לפגישות הכי חשובות וגורליות בחיי, וכשהיה צריך להחליף החיתול, אני לקחתי את השולחן של המנהל הגדול שיושב מולי, שמה את המשטח החתלה הלא חד פעמי כי חשובה לי הסביבה, שמה אותה מחליפה לו חיתול על השולחן שלו. בסוף משלושת עמית הרשת העסק, היא למדה הכי הרבה. היא הייתה איתי בכל הפגישות ובכל הסודות. יש לך רגעים שאת מרגישה שאימא שוקה? תקשיבי, אני נורא הייתי רוצה להגיד שכן, כי זה נשמע נורא טוב. אבל אני לא, אני באמת לא. אני כאילו הכי מתוקתקת, לא אשכח בחיים את החולצה הלבנה לגן. אני פרפקציוניסטית, כנראה זאת הסיבה גם שהקמתי את העסק שאין. אני כאילו לא משחררת בדברים האלה. אפשר להוציא את השקיות? אני רוצה... היום של נוי התחיל בשדה ונגמר בשוק של ראש העין. פעם בשבוע היא תורמת סחורה בשווי 150 אלף שקלים לפרויקט המקרר החברתי. היא פותחת שוק שכולו חינם, שמאפשר גם למעוטי יכולת ליהנות מתוצרת ישראלית משובחת. פרוק מהר את הזה, תעזוב את השקיות, הוא יחלק את זה. אנשים פה מחכים על איזה. תראי את זה, תראי מה הולך כאן. זה כיף עם המדיק. אנחנו עוד לא דברים, אנחנו.
נורא מתרגשת. את רואה את האנשים מחכים עם העגלות. כן. כאילו, אני בדרך כלל נמנעת ממש להגיע. אני שולחת את המסעיות ואני יודעת מה מגיע לפה, אבל לראות את האנשים בעיניים זה נורא מרגש אותי, ואני מודה על האפשרות באמת, איתי, שאני יודעת שמי שאתה דאג שיגיע לכאן זה באמת אנשים שזקוקים לזה. כל אחד יקבל שק או שקית והוא ימלא מה שהוא בוחר, מה שהוא אוהב, מה שהוא אוכל בבית. אוקיי, אז בסוף לא משלמים, אבל זה עדיין מרגיש שוק, וגם עשינו את זה בכוונה בשוק ראש העין, שזה ירגיש להם שוק, שזה ירגיש להם חוויה, כאילו הם קונים את זה בעצמם. יאללה, קאטי.